שלום לכולם. אנחנו מטפלים באופן סדור בבעיות שכבר התרגלנו שאין מה לעשות איתן, שהן כרוניות, בעיות שרגילים להדחיק אותן. הפשיעה בחברה הערבית, בעיקר הנשק, כמות הנשק הבלתי חוקי של צבא קטן, את המאגר הזה שצמח ותפח משך שנים ארוכות, צריך לרוקן. חברים, אנחנו פועלים. התחלנו לעבוד. אני שמח לומר שמשטרת ישראל התחילה לעבוד בכל הכוח. אנחנו עושים מאמץ קריטי בכל רחבי הארץ מול האמל"ח. עכשיו המשימה שלנו היא לא להוריד את הרגל מהגז, להמשיך בכל הכוח עוד מבצע ועוד מבצע, להמשיך ללחוץ עד להשלמת המשימה. אני רוצה להודות לשר הבט"פ, עומר בר-לב, למפכ"ל המשטרה, קובי שבתאי, לשר המשפטים, גדעון סער, לסבים האחרים ששותפים, לסגן השר יואב סגלוביץ' ולכל החברים שכולנו במאמץ משותף פועלים כדי לנצח את האיום המשמעותי הזה על ביטחון אזרחי ישראל. תודה רבה.